3, 5, 6, זה לא משנה באיזה ספירה אתם נכנסים פה. בוא נעבור בוא נעבור בוא נעבור בוא נעבור ושמים איך שהמרפק יש לנו ולא לא כזה מעולה, מכאן אנחנו עשינו גם יצאנו ועשינו שני עמלות איזה קול רדיופוני שרון זה היה החלה פנימה ועמלות שני גם החלה פנימה פשוט ביד השנייה מעולה ויצאנו, מצוין, מפה סיבוב עם שתי ידיים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
הכנה לסירוב. וזריקת ידיים. ועכשיו, מכאן גברים פותחים את יד שמאל, ואנחנו ממש שואפות, כאילו רק לראות כאלה. יפות. מחזיקות את עצמנו, פותחות בית חזה, תיזהרו לנו פי יותר מדי. ו... זהו, אתם מבינים?